הסכנת מסתתר בן אנוש? לא מסתתר, רק מנקה קצת את הראש. למה אתה מענה את עצמך? מנסה להיות מישהו שאתה לא. אין לך מושג מי אני. אני יודע שאתה מחליש אותה. נועה צריכה אותי. צריכה אותך? נועה יכולה לעוף. אתה כובל אותה. אתה תיק בשביל השחר. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה, אה? אין לך מושג איזה כוחות יש. נראה לי שאני עומד לגלות. וקאט. שמע, בן אדם, הייתי שוכנע שאתה אשכרה הולך פוצץ אותי. אתה מדבר? אני הייתי בטוח שאני עומד מול שון לוי הערפד. תודה, אני צריך את זה. אף פעם לא עמדתי על במה, הפעם האחרונה זה היה בפנימיה בטקס שבועות, וגם אז הייתי הר סיני. וואלה, כי היית אמין בטירוף. תחבר הטקסט. יאללה, הלכתי להחליף. תראה בשירות המלות? אז לנו יש כוחות על, זה גורו תיכוניסט שהוא בעצם ערפד? כן. אבל זה לגמרי שטויות. כאילו, אתה לא יכול להשתמש במכונת זמן כדי לעבור יקומים מקבילים, זה אלגוריתמים שונים לגמרי. תגיד, תגיד, אכפת לך לעשות איתי רגע את הטקסט שוב? פשוט היה שם איזה משהו ש... לא יודע. אוקיי, אבל אני מזהיר אותך, אני לא כזה משהו. טוב, מאיפה? אני אתחיל. נפתח. נהנה. נועה צריכה אותי. צריכה אותך? נועה יכולה לעוף. אתה כובל אותה. עכשיו הטקסט שלך. לא, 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 יש לו כאן עוד משהו. הוא אומר, אתה תיק בשביל השחר. לא, זה לא כתוב. אתה רוצה שאני אגיד את זה בכל מקרה? מה לא? מה לא כתוב? גם זה לא כתוב.